האמונה זה הנועם הכי גדול, זה המתיקות הכי גדולה, זה האור הכי גדול, זה הקדושה הכי גדולה. האמונה היא עם כל הברכות. יש אמונות רב ברכות. לא, האמונה, הנה, יש לו גן עדן בעולם הזה. הדרך להתקרב לשם, רק דרך האמונה שהכל לטובה. שכל מה ששם עושה איתו זה הכל לטובה. אז כל אחד שהוא עובד על אמונה, עובד על הדבר הכי גדול. כי אדם בא לעולם הזה לדעת את השם. זה התכלית שלנו בעולם הזה, לדעת את השם. כל רגע ורגע בחיים לדעת את השם. הבחירה זה הידיעה. אם אתה יודע שזה השם, בחרת נכון. אם חשבת שזה לא השם, אז זה אתה, זה הוא, אז לא בחרת נכון. אם אתה יודע שמה שקרה לך זה השם, וזה לטובה כמובן, כי זה דבר אחד. אם זה השם, זה טוב. השם עושה רק טוב. אתה אומר תודה, אז בחרת נכון. ואם אתה חושב שזה לא השם, אבשלום, או תולה בעצמך, או תולה במישהו אחר, תולה בטבע, תולה במזל. החז"ל אמרו שמשיח יבוא בדור שכולו זכאי. משיח יבוא בדור שהשם דבר יהיה כולו זכאי. כל אחד יבוא, בוא לעולם, אתה זכאי שיהיה לי זיווג. אתה זכאי שיהיה לי ילדים. אתה זכאי שאני חולה. אתה זכאי שיש לי איסורים. כולם יצדיקו את בוא לעולם. כולם יגידו שהשם הוא צדיק. רק מי שמצדיק קונו נקרא צדיק. להאמין שהכל טובה זה לא דרגה. טוב, הוא בדרגה כזאת, לא. אתה חייב, זה האמונה. אדם צריך להילחם על האמונה שלו. שמה לא יעבור עליו, הוא יילחם על האמונה. אין דבר כזה, אני מאמין בשם, השם הוא רק טוב מתי ואין רע בעולם. להילחם על האמונה. אין עוד בבדו, להילחם על האמונה. להילחם על האמונה. נכנס לך מחשבה לא טובה, מה פתאום, אני מאמין בשם, אני מאמין שהשם הוא טוב. כל מה שהשם עושה לטובה עושה, אין דבר כזה, השם הוא רק טוב מתי, השם הוא רק טוב מתי. תנהם על האמונה, תנהם. כל הטבע והמצוות, זה אפשר שיהיה בתוך הטבע, יכול להיות בתוך הטבע. אמונה זה דבר שהוא מעל הטבע. לא מבין ולא יודע ולא רואה ואתה מאמין. ויותר מזה, אתה רואה רע ואתה מאמין שזה טוב. למה? כי השם עשה זה טוב. לא מבין, אבל אני מאמין. שזה באנו לעולם הזה, זכות לאמונה שלמה. אתה לא אומר תודה על מה שנקרא רע, על מה שנקרא חסר, אתה אומר תודה, זה אמונה שלמה. אתה מאמין, אמונה שלמה, זה השם עשה, וזה לטובה. האור של השם זה האור שדוחה את כל החושך שבעולם. האור של השם זה האור של התורה, האור של התפילה, האור של המצוות. אבל האור הכי גדול זה האור של האמונה.